ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים המוגש לכם באהבה מהעיר גבעתיים, מתיאטרון גבעתיים, מעל גבעה אחת רמה, מרחק מה מן הים הגדול. אנחנו היום בחלקו השלישי של הערב מתוך הפסטיבל, חברים מספרים טוביה צפיר. טוביה צפיר יודע הרבה מאוד סיפורים על עצמו, אבל יש הרבה חברים שיודעים גם לספר סיפורים עליו, וזה לא פחות טוב. על הבמה כבר נמצאים חנן יובל, אילי גורליצקי, יחיאל ספרה, אפרים סידון, שלמה ברשבית, וכולנו יחד, יחד עם טוביה צפיר, יחד איתי, נביא לכם את חלקו, את חלקו השלישי של הערב. טוביה צפיר, בבקשה. ההרים הרמו והדרך תחום ויקשיב האויב למצהל כאן צועדת כיתת חיילים על הגבול והגבול הוא בלב כל חייל והגבול הוא בלב כל חייל יקשיב לכיתה המונית אבני יזית נשמת הלהבה ודגלה האהבה הנושק שבעבר בעתיד יעל שיר לחיטה אלמונית אלמונית היא יומבת במדבר ומבשלת כל נחן מתופר ליד הדלת היא עוברת, היא חוזרת היא עושה צדשות של דלת וזורבת את כולם אבלה בפלת לשפתיים נפלאות הושמעו עדה מתוקה היא כמו עוגה של מרמלדה מרמלדה הסתכלו פורחת בין הסיר והקלחת כל הנחל מזמר לה סרנדה אנחנו אותך אוהבים עדה עדה כמו לחם טרי אם ימרח שוקולדה ואם לא תחיבי כלל לא נתרגזה נאהב אותך במקום כמו מיונזה אל תתבייש שיהיה עצוב אל תצטער אם תצטער זאת היא עונה כזו חבור זה רק הסתר וזה עובר לך ערירי בלב העיר הבית לרון חפש כוחה מותר מותר גם לצעיר להיות טיפה זקן בסתר זה הסתר עם הענן ועם הרוח המייבר ואם אתה סתם ציניקן בכל זאת זה צובב בלב הנה באווירה כזאת לנערה שוב אין אומרים היי בובה מותק, בואי לרקוד אלא הביטי ליל סתווים אתה צוחק שטויות שטויות מין התרגשות או מה פתאום אז למה זר סיטבריות שלחת לה ילדה שלשום זה הסתיו עם הענה ועם הרוח המייבר ואם אתה סתם ציניקן בכל זאת זה צובר בלב זה הסתיו עם הענן ועם הרוח המייבר ואם אתה סתם ציניקן בכל זאת זה צובר בלב מחר אולי נפליג על הספינות בחוף אל התחוף של העם ועל המשחתות הישנות יתינו תפוח
ואם לא מחר, ואם עוד לא מחר, ואם עוד לא מחר, אז מוכלותיי, מוכלותיי. תודה רבה לשלישיית יוצאי להקת הנחל. תראה, עכשיו אנחנו הולכים לכיוון מלחמת יום כיפור. במלחמת יום כיפור, השכנה שלי מסתכלת עליי ואומרת לי, בחור, עוד לא גייסו אותך. אמרת לה, תשמעי, אני בצוות הוואי ובידור, אני עוד לא יודע, עוד מעט אנחנו הולכים. וזה היה ממש במוצאי יום כיפור. למחרת בבוקר התייצבתי בקריה וחיפשנו חבר'ה, ואז אמרנו, בוא אתה ובוא אני, והצטרפנו ללהקה אחת. טוביה צפיר, חנן יובל, אנוכי, עזרא דגן, עזרא דגן, טליה שפירא, טליה שפירא, זיכרונה לברכה, ועלינו וקראנו לעצמנו להקת יום הדין, לא פחות ולא יותר, להקת יום הדין. והנה אנחנו לוקחים את להקת יום הדין, מקבלים דאבל קבינה, וכותבים בלי בושה להקת יום הדין בלבן על הדאבל קבינה, ואנחנו עולים לרמה. זה הלילה הראשון, זה יום ראשון, יום שני זה היה, לא ביום ראשון, ביום שני אנחנו עולים לרמה, חושך, ליל ירח מתחיל, הירח מתחיל לעלות, אנחנו מגיעים לרמה, בא איזה סרן, אומר לנו, טוב, אתם פה, צאו, אנחנו הולכים לבדר את הגדוד של קהלני. מה הגדוד של קהלני? הרמה, הכל רועד, הכל בוער, פצצות תאורה, בלגן, ואנחנו עם הדאבל קבינה, ונתנו לנו, בפיקוד צפון, נתנו לנו רובים צ'כים, לא פחות ולא יותר. עכשיו, השתמשו ברובים צ'כים במלחמת השחרור. עכשיו, לא היו לנו מדים, אז נתנו לנו רק את החולצות, חולצות חקי נתנו לנו, אבל היינו עם ג'ינסים מתחת, ולי לא היו בכלל נעליים. הייתי עם סנדלים, אז הלכתי הביתה מהר ולקחתי את הנעליים של החתונה, זה היה עם שפיץ כזה. ואנחנו באים ועולים על הדאבל קבינה, טוביה יושב תמיד ליד הנהג, כי כאילו היה לו חוש כיוון, הוא היה צריך להסביר לנהג איך להגיע, לא שהוא ראה משהו, כי הכל היה מוחשך, גם האורות היו מוחשכים, וגם הוא לא רואה כלום. ואנחנו עולים ועולים עולים עולים וחושך, ואנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים. בו, דו, דו, דו. ואני אומר, חבר'ה, בחייכם, בואו נרד, אתם לא נורמליים, אנחנו נמות ככה, יהרגו אותנו. פאק, בו. אנחנו מחפשים, מגיעים פתאום, עומדים ליד טנק, חשוך לגמרי, והבחור אומר, חבר'ה, לאן אתם הולכים? כבשו את החלק הזה, אל תיכנסו. אנחנו, מה כבשו? אנחנו צריכים לבדר את הגדוד של קהלני. והסר אומר, תעזוב, תעזוב, הוא סתם אידיוט. תיסו, תיסו, סע, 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 הוא סתם אידיוט. ואנחנו נוסעים, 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 עד שאני כבר חוטף את העצבי, אני אומר, טוביה, תעצרו רגע אחד. בוא נחזור חזרה. אחרי כמה זמן אנחנו רואים שאנחנו בנפח. וזה בלגן, זה הכל חצי הרוס, חצי זה. ואני אומר, טוב ידיי, בוא נחזור, בחייכם, זה לא הגיוני, בוא ניקח אחורה ובבוקר נעלה. מה אנחנו צריכים לבוא עכשיו באמצע הלילה? מי צריך להיות אותו? בשתיים בלילה, שתיים בלילה. איפה, מי ירצה בכלל לשמוע בידור עכשיו? אנחנו סוף סוף מקבלים החלטה, חוזרים. ואז קורה הדבר שאנחנו מבינים שאנחנו במלחמה. מישהו שואל אותנו שאלה מהחשיכה הגדולה, איפה התאגד? אני לא יודע מה זה תאגד. בחיים שלי לא שמעתי את המילה הזאת. מסתבר שזה תחנת איסוף פצועים גדודית. אנחנו מתקרבים אל הדבר הזה, זה ג'יפ, ורואים פצוע. עכשיו אני רואה בן אדם עם דם, אני ישר מתעלף. והבחור פצוע, והחובש מחזיק לו את הפלזמה למעלה, ואני אומר, חבר'ה, בואו נצא מפה. ואז רעש ענק, ואנחנו שומעים במעלה הגבעה הקטנה שעמדנו עליה, טור של טנקים, אנחנו רואים אותו כזה סילואטה של טור של טנקים עולה לכיוון שלנו. אמרתי, יו, עכשיו הסורים באים, מה יהיה? מסתבר שלא, זה היו הטנקים שלנו שהלכו לכבוש את נפח. אנחנו עוצרים כזה, עושים להם כזה בחושך, והנהג מוציא את הראש ואומר, תפנו את הציר, תפנו את הציר. אני מסתכל, אני לא מאמין, ויקטור, בן דודי. אני אומר לו, ויקטור, מה אתה עושה פה? הוא אומר לי, מה אני עושה פה? מה אתם עושים פה? אני אומר לו, ויקטור, ויקטור, אנחנו הולכים לבדר את הגדוד של קהלני, חזרנו עכשיו מנפח. איפה הם? איפה הגדוד של קהלני? הוא אומר לי, על מה אתה מדבר? אנחנו עכשיו קיבלנו הוראה לכבוש את נפח. לא נכון? בלגן.
ועד היום אני חבר של קהלני, ואני רודף אחריו לבדר אותו. ואז זה המשיך, דרך אגב, הצוות הזה, עשיתי חשבון יוסי, הופענו כי היינו מגויסים, דני מסינג היה איתנו, הוא חזר בתשובה מהמקרה הזה, נכון, בגלל זה הוא חזר בתשובה. הוא עזב את הצוות, הוא עזב אחר כך את הצוות, אבל טליה חייבים להגיד, היא לא הייתה חייבת לעשות כלום, היא פשוט התנדבה והייתה איתנו מההתחלה עד הסוף. היה יוסי בן חנן, היה שרוף לגמרי, ונכנסנו לתוך החדר שלו בבית חולים בצפת, ואמרו לנו לשיר לו בשקט באוזן. אני רוצה לספר סיפור, מותר לזה להצטרף פה? בטח, כנס. חנן היה בצוות כמובן. תיקון, אני הצטרפתי לצוות שלכם אחרי שבוע וחצי. ובשבוע הראשון... אז אתה לא כבשת את נפח איתנו. אנחנו ירדנו אולי לסיני לפני... החיבור אליהם היה אחרי שבוע וחצי. אבל בשבוע וחצי הזה הספקתי להגיע לבית חולים, זה היה בבית חולים רמב״ם, אולי היינו ביחד אבל עוד בלעדיהם. רמב״ם. והסתובבנו בין החדרים ובין המיטות, ופה יש מישהו שמבקש בקשה מיוחדת אפשר. מה כבר אפשר לבקש? אני הייתי זמר צעיר בתחילת דרכי, היה לי את ליל חנייה מיום העצמאות, היה לי משהו מהשלושר, אם עוד לא היו לו שירים משלי, ואני בא אל ה... זה היה יוס, לא יודע מי זה היה, ואמרו, הוא מבקש בקשה מיוחדת. והוא אומר לי, תגיד, אתה יכול לשיר ביאליק, קומי צאי? אמרתי לו, כן, אבל מה פתאום? הוא אומר, תראה, אתה הופעת אצלנו בקיבוץ, באשדות יעקב, לפני כמה חודשים, ואני רוצה לשמוע את זה עוד פעם אחת. קיץ' נוגע ללב, ושרתי לו את השיר, הוא היה מרוצה ואני הייתי מרוצה, והמשכתי בין החדרים ובין המיטות, ואז באחד המיטות מישהו שם מרים יד ואומר, אתה יכול לשיר ביאליק, קומי צאי? ואני אומר לו, אתה מאשדות יעקב במקרה? הוא אומר, כן, איך ידעת? כשהצטרפתי אליהם, צירפתי את קומי צאי לרפרטואר שלנו, ומקהלת החברים שלי היו עומדים מאחורה ועושים ממני צחוק, אתה מאשדות יעקב, אתה מאשדות יעקב, זה, אה? אחרי חצי שנה, אתה כבר לא היית איתנו, אני חושב, אחרי חצי שנה, שוב הגענו בהרכב חסר, אני חושב, לבית חולים, רמב״ם, מסתובבים כבר עייפים, כבר רוטינה שלמה עובדת, ואנחנו באים ומישהו אומר, תגיד, אתה יכול לשיר קומי צאי ביאליק? וכולם במקהלה, תגיד, אתה מאשדות יעקב? כן, איך ידעתם? זוכר את הסיפור הזה? במקרה של יוסי בן חנן זה היה מקרה אחר. יוסי בן חנן היה בצפת. Okay. בבית החולים בצפת, והוא היה שרוף לגמרי ומלא תחבושות, והוא ביקש שנשיר, ואז הוא עשה איזו תנועה, והאחות ניגשה אליו בשקט, והוא אמר לה משהו, ואז היא אמרה, תצאו כולכם, הוא רוצה רק שטליה שפירא תישאר. תן לנו את השיר הזה שנוצר אז באותה תקופה, ליל חניה. בבקשה. זה שיר שכל פעם שהוא שר אותו בימים ההם של המלחמה, אני הייתי עומד בצד ובוכה. אלתרמן, שמדמה עם שלם למחנה שנערך לחניית לילה עם כל מה שמתרחש שם, נפחים, טבחים, צוענים, הווי, כל זה כדי לקום למחר בבוקר ולהיערס במלחמה. לא ידענו כמה זה מתאים. ליל חניה בכל דברים, בשחוק בגדף, בהמולת מלאכות הוקם. הנה הינו, כמו פני עיר נבנית, פניו של שדה הקטל, בהתפרס המחנה אשר דינו, להיות שופך דם הדם ומגינו. ליל חניה ליל הרוב מלאכות חופסות, ליל עד מן הגבדים, ליל שמוסך את כישופה של הרעות רוח בבניינה של ממלכה, ליל הדודים, ניצב פרוס על היחיד והגדודים,
מתוך השמורת ראשונה בין חוף וגבע היה נשקף פתאום מראה המלחמה כמו הווי צועם חבור יתד וחבל בוחר אותם של מסעות וחירומם בו הכלים והחוקות בעירומם ליל חנייה ליל סמל ליל שחקים רקוע ליל הרוב מלאכות חופזות ליל עד מן הדוודים ליל שמוסך את כישופה של הרעות רוח בבניינה של ממלכה ליל הדודים ניצב פרוס על היחיד והגדודים על אהבה הוא מדבר, בה הוא פותח, ועל חובה הוא קרב ועול, הכל בכל. אין אומר את זאת, בכל דקויותיה של השירה, אבל אומר בקול גדול, בלי מורך לב ובלי חשש מפני הזול. ליל חנייה, ליל סמן, ליל שחקים רגוע ליל רוב מלאכות חופזות, ליל עד מן הדוודים ליל שמוסך את כישופה של הרעות רוח בבניינה של ממלכה ליל הדודים ניצב פרוס על היחיד והגדודים את מלחמה גם צלם הדברים האלה היה צלמה לכל זמרת פזמון תואב עוד ימשכו המה כמו נימה מחלב נפשו של דור גם בשדה זוהה נזכור לא רק לרע ימי רע ואיש נופל שאיש עומק ואיש יורד ואיש נופל בראבו בראבו סיפור יוצא דופן שקשור למילואים שלנו הלחן של יאיר רוזנבלום שמעתי סיפור חנן שמעתי סיפור אחד שיצחק שדה, מפקד הפלמ"ח, עבר בקסית ב-1948, וכבר אז היה שם לאומנים שהם משתמטים, וראה שם את נתן אלתרמן, והוא אומר, מה זה פה? אתה מהר, מהר למלחמה. ושלח אותו כך למלחמה, ואלתרמן הובא לכיס פלוג'ה, לתל גת, ושם היה קרב גדול, ויום אחד בא יצחק שדה לשם, הפכו אותו לרגם, ואומר, אלוהים, מה עשיתי? תכף יארגו לנו פה את המשורר הלאומי ויחזיר אותו הביתה. שש שנים אחרי זה נכתב ליל חנייה על אותו סיפור. והביצוע שלך נהדר. תודה חנן. תודה רבה. יש עוד שיר אחד של חנן. כן. שאני רוצה לתת לו הקדמה, אני מאוד אוהב אותו. בכלל, אני נורא שמח שהיה לי איזשהו חלק קטן, אולי רסיס של אחוז ב... לעודד את חנן לכתוב לחנים. זה היה במלחמת יום הכיפורים. זה היה השיר שהוא פתח בו, אתם זוכרים את השירים, זה היה שיר שהוא כתב בפעיד. והוא בא עם עיתון סוף שבוע של מעריב נדמה לי, שם היה שיר של יונתן גפן, והוא אמר לי, אני רוצה להלחין אותו. אני עוד לפני כן הודעתי אותו ואמרתי לו, חנן, אתה חייב לכתוב. והיה לי איזשהו
רסיס קטן של במוטיבציה שנתתי לו, ואז הוא משמיע לי את השיר, הוא גם התייעץ איתי, שזה בכלל מצחן בעיניי, כי אני נורא נורא אוהב מוזיקה, ואני שומע את הפזמון שהוא כותב, והוא כותב, הוא לא כותב את הפזמון ששמעתם היום בהתחלה, אלא הוא כותב ככה, טה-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 טה. אמרתי לו, חנן, זה אמבולנס. תשנה קצת, תעדן קצת, שיהיה מעניין קצת. וזה הייתה ההתערבות הראשונה שלי, שנמשכת בעצם עד היום. היום את השירים של סבא טוביה, חלקם הגדול מלחין, בני יוני צפיר שיושב פה. ויוני לא יודע את זה, עד היום הוא לא שמע את הסיפור הזה, אבל יוני יודע שאני יושב ליד הפסנתר ולפעמים קצת ככה בעדינות, כי זה בכל אופן, בן זה לא חבר, זה שונה לגמרי, אז בעדינות ככה אני נותן לו עצות. אבל מה שרציתי להגיד זה שביבי עכשיו חזר מהפגישה עם אובמה, שאלו אותו איך היה, אז הוא אמר, הייתה פגישה, חצי פגישה, מבט אחד חטוף. קטעי מילים סתומים, זה די. אז לפי ההזמנה שלי, אחר כך, לסיום, את השיר של רחל, המשוררת. לא, יש לנו... זה שיר שחנן כמובן כתב לו את הלחן, בין שאר לחנים. אנחנו במה שנקרא... שהכניסו אותו לפנתיאון של הזמר העברי. אנחנו הולכים לסיים, טוביה, אנחנו הולכים עוד מעט לסיים. אילי, אני מסתכל לך... כל הערב אני מסתכל ואני אומר, אתה כאילו שומע את הסיפורים האלה פעם ראשונה ואתה אומר, וואלה, לא ידעתי, נכון? במידה מסוימת, כן. אבל הייתה לי גם עכשיו... זה כיף לי להסתכל עליך ככה מקשיב, אתה ממש מקשיב. אבל היה לי איזה הרהור די משונה. חשבתי שכולנו כאן מיותרים, כי הלא טוביה יכול לחכות את כולנו, הוא יכול לחכות אותי, איך אני אגיד לא את דברי השבח שאני רוצה לומר נשמע, לו? בוא נשמע, בוא נשמע. בוא נשמע אותך מחכה אותו מדבר דברי שבח הרי עליך. הרי טוביה יכול לחכות אותי. וכו' וכו'. אוקיי. מיותרים. פרויקה, אם היית צריך להציע לטוביה מה לעשות הלאה, מה היית אומר לו? תראה, האמת שכל דבר הוא יכול לעשות. זאת אומרת, הוא התחיל כשחקן דרמטי, המשיך כחקיין, היום הוא מלך הילדים. לדעתי, הקריירת הבלט שלו נקטעה ביבה אחרי הערב הזה. וכדורסל, כמו שהוא עשה את הביט. מישהו פה שיחק פעם קלפים עם טוביה? מישהו פעם שיחק קלפים עם טוביה? טוב, שחקן קריירה, הוא היה שחקן כדורגל, חברים יקרים. שחקן כדורגל בפארק הלאומי, איי איי. שחקן כדורגל? כן. בטח היית מקסה... עם קלפים אני הפסקתי בגלל יעל, אני רוצה להגיד משהו, סיפור קטן, יואב נמצא פה, יואב... רגע, אני מוכרח לספר סיפור אחד על הקלפים שלך. במלחמת יום כיפור, אנחנו ישבנו לשחק קלפים כי פחדנו, היינו באמת, פשוט היה פחד, אבל יש... מי יכול... להפיק את הפחד. אז להפיק את הפחד, היינו משחקים קלפים בלילה ומאוחר, ואני הפסדתי 50 לירות לטובי. שדדתי אותם. עכשיו, הוא היה מקסח לנו את הצורה, לכולם, כל ערב הוא היה לוקח את הקופה. בלילה הזה הוא לקח 50 לירות ממני, ולא היה לי. לא היה לי 50 לירות. תחזיר. עכשיו, באתי אליו עם צ'ק, אמרתי לו, טוביה, הנה צ'ק, בבקשה, מלחמה, לא מקבלים צ'קים. תשמע, תשמע סיפור טוב. אמרתי לו, טוביה, טוביה, אנחנו חברים, בחייך, אדוני, מלחמה, אין צ'קים. עשיתי הלוואה בין החברים, זה 5 לירות, זה 10 לירות, אספתי 50 לירות, נתתי לו. תחזיר לי עכשיו את 50 לירות, גנף. יוסי, יוסי, תשמע. דוביסטה גנף. אני נשבע, אני הפסקתי עם זה לגמרי, בהשפעת אשתי. חיליק ספרה, מה יש לך להגיד לפני שאנחנו מסיימים? רגע, דרך אגב, אני נשוי ליעל 48 שנה, שזה די נדיר. ספרה, למה אני רואה שאתה ככה, באמת לא, מה אתה... לא, יש לך משהו נגד נישואים? לא. לי אין שום דבר נגד נישואים. זאת אומרת, אני מקווה שעוד ימצאו משהו נגד, אבל להתחתן, אבל להתחתן, טוביה, זה לא שאתה מתחתן. זה בא בחבילה. ובחבילה יש גם חותנת. הרי לא כל אחד זוכה להתחתן ישר עם יתומה. ולי יש חותנת. עליי נפלה חותנת, מה אני אגיד לך, החותנת שלי מזכירה לי את היהודי שהלך למגד את עתידות, ואומר, תגיד לי, את רואה משהו בקשר לחותנת שלי?
אז החותנת היא ככה מדבדבת בכדור בדולח שלה ואומרת לו, אוי, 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 אתה יודע מה אני רואה? החותנת שלך בעוד שבועיים תמות. אז הוא אומר, אומר, זה לא חוכמה, הוא אומר, זה גם אני יודע, אני אצא זכאי. אבל מה, אבל עזוב, אבל עזוב אותי עם החותנת, עזוב אותי עם החותנת שלי, היא גם הזמן האחרון גם נלתה נודניק, עכשיו יש לה דבר חדש. אתה לא בא לבקר, לא רואים אותך, אני אפילו לא זוכרת כבר מה אכלת אצלי פעם האחרונה. אמרתי לה שאני דווקא כן זוכר, ולכן זאת הייתה הפעם האחרונה. דרך אגב, אני רוצה להגיד לך שבגלל זאת הייתה אחת הסיבות העיקריות שהתחתנתי עם אשתי, כי החותנת שלי בשלה יוצא מן הכלל, במיוחד היה לה מאכל פירוגן, פירוגן זה במין רוסית פולנית כזה, שזה מין דומה לאוזן למן כזה עם שלושה שפיצים, אבל בפנים זה ממולא בתפוחי אדמה ובצל. דרך אגב, באמת רציתי לשאול אותך, סתם, בתור רבי שלי. זה דומה שזה בצק עם תפוחי אדמה. כן, רגע, חכה. בתור, בתור רבי שלי... למה בעצם לאוזן המנה שלושה שפיצים? זה ידוע, זה לזכר האימהות. מה האימהות? רגע, רבקה, שרה, רחל, לאה, ארבע. כן, כן. אבל רחל ולאה היו על אותו שפיץ. לא, הספרה הזה... אני אומר לכם... הדוסים האלה... לאט לאט מקלקלים אותנו. חברים וחברות, אנחנו לקראת סיום. אני הייתי מבקש רק משלוים עלי, בואו נסגור את הערב בפסוקו כן, של יום. כן, קודם כל שלוים עלי. כי בכל זאת... תראו, כאן דיברו ערב שלם על מילואים, צהל, להקות צבאיות. אני בוגר להקת הצ'יזבטרון, הייתי חייל במלחמת השחרור. מחיאות כפיים בקהל. לא להגזים, כן? כל אלה לא נולדו עוד בכלל, אבל מילואים עשיתי 34 שנה עם הזיקרי. אתם זוכרים את הזיקרי? אם היה שחקן או בכלל בן אדם שמנוגד לעצם קיומו של צהל, זה ניסים הזיקרי. הוא בולגרי, בולגרים אף פעם לא נלחמו. הוא היה אומלל, היינו נוסעים לשבוע ימים, ארבע הופעות ליום, עם לינה אצל החיילים, נורא והיום, לא חשוב. אבל אני אספר לכם על הופעה אחת. הגענו יום אחד למיתלה, אחרי שלוש הופעות, עם לינה. אני ראיתי, חיל ההנדסה מקש אז את כל האזור, והם הביאו, כיוון שזה היה חיל ההנדסה, הביאו לכבודנו אוהל ענק של צהל עם חלונות מסביב, אתם זוכרים אותו? ובנו לנו במה. בנו לנו במה, אני אוהב לבדוק את הבמה לפני שאני עולה לבמה, ניגשתי לבמה, עליתי עליה, ראיתי שהם לקחו חביות, העמידו אותן, חיברו פלטות ענקיות על החביות, והייתה במה, אבל כשעליתי, הגעתי לקצה של האוהל, אמרתי, חבר'ה, אני נוגע בשמיים, תעשו משהו. אמרו, אין בעיה, נשכיב את החביות. נתתי לכם אפשרות להבין מה שקורה, עומד לקרות. השכיבו את החביות, השכיבו עליהן את הפלטות, עליתי, זה קצת התנדנד, אבל אמרתי, מה יכול כבר לקרות? הרי אנחנו לא רוקדים, ניסים ואני. לילה, אין חדר איפור, אנחנו על החול בחוץ, על יד האוהל. בפנים 300 חיילי הנדסה, לא, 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 שרים, מעשנים. חבר'ה של צהל, אתם מכירים אותם. התרבות ניקולו נרגש, שמו היה הרצל, שם ציוני, עם הגבת, עלה לבמה. חיילים יקרים, ערב בלתי נשכח, יש לנו שני אמנים דגולים מהצפון. אפשר לחשוב שבאנו מסקנדינביה. ואני מתכבד להזמין לבמה, ואני אומר לניסים הזיקרי, ניסים מיקו, תהיה מוכן, כל הכישרון זה עם לינה. אני מתכבד להזמין לבמה את שלמה בר שביט, ועלי זה הזיקרי. 300 החיילים שמעו את המילה עלי זה הזיקרי, השמיים נפתחו. עלי זה. ניסים אומר לי, מה הוא אמר? עלי זה הזיקרי, אני לא עולה. זאת אשתי הראשונה, הם ירצו שאני אשיר. שלם אליי, אני לא יודע לשיר. אמרתי, הם יארגו אותנו, זה עם לינה. הוא אומר, אני לא אכפת, אני מוכן למות. לא עולה. התרבותי מוציא את הראש החוצה, אומר, איפה אתם? אמרתי, מה איפה אנחנו? אתה אמרת לי, זה הזיקרי, זה ניסים הזיקרי, הוא לא רוצה לעלות. הוא אומר, התרגשתי, אני מהצפון. עלה לבמה. חיילים יקרים, אני טעיתי, אמנם חיילים לא מהצפון, הם מהדרום, אבל אני מתכבד להזמין לבמה את שלמה בר שביט וניסים סרוסי.
אתם לא יכולים לתאר לכם מה שהתרחש. אצלם במיתלס 300 חיילים יושבים, סרוסי ייכנס עוד מעט עם הגיטרה, סרוסי, סרוסי, סרוסי. ניסים אומר לי, אני לא עולה. הוא אמר סרוסי. אמרתי לו, לזה עם לינה, הוא אומר, זה לא מעניין אותי, אני מוכן למות. הוא אמר סרוסי, אני לא יודע לשיר. אמרתי, הרצל, קום מהר, בואי נה אידיוט. הוא אומר, למה אתם לא עולים? הוא אומר, למה לא עולים? אתה אמרת סרוסי, זה הזיקרי, ניסים הזיקרי. הוא אומר, התרגשתי, אני מהצפון. עלה לבמה, התנגב במגבת, אמר, חיילים יקרים, אני מתכבד להזמין לבמה את שלמה בר שביט וניסי מזיקרי. דממה באולם. מה הפלא? אמרתי לניסי, עם כל הכישרון, עלינו על הבמה, ואמרתי לחיילים, יהיה לנו ערב בלתי נשכח, הבאנו לכם קטעים יוצאים מן הכלל, צ'כוב, מולייר, שייקספיר, חיל ההנדסה, כן? הם שמעו את השם, אמרתי, ויש לנו קטע מצחיק מאוד של אפרים קישון, הם שמעו את השם, ואמרתי לניסים בשקט, כל הכישרון. אנחנו עלים על הבמה והולכים לקצה האוהל, כדי להתחיל במערכון הראשון, הפלטות נוסעות על החביות, אנחנו מגיעים לקצה, הבמה כולה מתרוממת, אנחנו נזרקים החוצה דרך החלונות של, של האוהל, הבמה יורדת, החיילים מסתכלים, אין אמנים. אנחנו שוכבים על החול ואני שומע מבפנים 300 חיילים צועקים, קוסם, קוסם, קוסם. שלמה בר שביט. פגישה חצי פגישה. יעל, את רוצה לבוא לבמה? מה עם שלומית? מה עם יואב? מה עם יוני? בואו, תעלו. אתם לא תספרו סיפורים, לא תספרו, רק תעלו, רק תעלו, לא מספרים. גבירותיי ורבותיי, ערב זה בא אליכם מפסטיבל מספרי סיפורים. אנחנו רוצים להגיד תודה לכל אלה שעמלו, תרחו ועזרו. אנחנו רוצים להגיד תודה לעיר גבעתיים, לתיאטרון גבעתיים, לצוות תיאטרון גבעתיים, לכל אלה שהיו מאחורי כל העניין הזה, לתומכים, לחסויות, למשרדי הממשלה שנותנים לנו את העזרה. ואנחנו רוצים להגיד תודה לכל אלה שהיו כאן, לססי קשת, לילי גורליצקי, לאפריים סידון, ליחיאל ספרה, לשלמה בר שביט, לחנן יובל ולטוביה צפיר. ותודה רבה לכם. אנחנו מסיימים בשיר הזה. ולפעמים כשאני אקח לבדי, אני חוזר לסמטאות ילדותי, לנעוריי שנעלמו עם השנים, לחברים של יעל הישנים. אני חוזר על הצבעים והקולות, אל העיניים התמימות והגדולות. אני חוזר אל השכונה, אל עץ התות, אל עפיפון אדום אדום קשור תוכן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויזה קטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויזה קטן. אני זוכר קולנוע רקס ביומיות ומרחוק פעמונים של כנסיות, וחרדפנו על גגות חריונים, לעוף איתן רצינו עד לעננים. ובגן השעשועים על נדנדות נשבענו אמונים לכל הילדות, שיחקנו סמל וסוס ארוך וראשיות, המלחמות היו אז לא אמיתיות. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויזה קטן. היינו ילדים וזה היה מזמן, אני וסימון ומויזה קטן. בנעלי שבת וכובע של ברט, בעברית יפה עם עין ועם חטא,
דהרנו על ענן עשוי מקריות ובאקדח פקקים הגבענו עניות הייתי תרזן וסימון הנופלים ומויז הקטן קפץ כמו קוקדים ובלילות החורף הקרים מאוד היינו מתכסים בכל החלומות היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון ומויז הקטן עברו שנים מאז העיר עכשיו גדולה מסימון לא שומעים אפילו לא מילה ומויז הקטן לאן הוא נעלם וגם קולנוע רקס כבר לא קיים אבל אני כשאני לבתי, אני חוזר לסדרות ילדותי מנעוריי שנעלמו עם השנים לחברים שלי הערב הישנים היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון ומויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון ומויז הקטן היינו ילדים וזה היה מזמן אני וסימון ומויז הקטן.